ושם אותו באיפה החול גבוה, מלמטה עשה זה ככה. אחורי החול הגבוה, שם, באזור של הגבעה הקטנה הזו. כן, כן. של החול שם למטה. כן. לראות את המקום שנרצחה בו ליטל יעל מלניק, ונוסיף את ההליך אורה בשלב הזה, זה לא פחות ממבעית. גבר בן 49, נערה בת 17, מגיעים לכאן ביום שבת, ועושים את דרכם לכאן, למקום הזה, עם מיטי חפירה ביד. הנה כאן, ממש למקום הזה. וכאן מתחילה החפירה, שומר רואה אותה מלמעלה כאן, מהבניינים האלה, מזהה את החפירה, וכעבור 7 דקות, לא יותר, הגבר עוזב את המקום הזה, הנערה נשארת כאן במקום, מתחת לאדמה, השומר מלמעלה מזהה את הידיים של המבצבצות מתוך האדמה, יורד לכאן ומזהה את הגופה. זו בדיוק השאלה, מה קרה כאן? במקום הזה. אנחנו פותחים ברצח בת ה-17 בקריית מוצקין, בתוך בור באתר בנייה, כשגופתה מכוסה באופן חלקי. הגבר בן 49, זה שהיה מדריך שלה בפנימייה לנערות במצוקה, וכמה נורא גם בן זוגה, אומר שרק עזר לה לחוות קבורה, מין טיפול נפשי כזה. והיא אכן נקברה, למותה, ילדה יפה בת 17. נשכחה מתחת לאדמה, והמטפל והבן זוג לא יודע איך. והנה הלא יאומן כי יסופר, בית משפט השלום מחליט לשחרר אותו. הפרקליטות טרם החליטה על הצהרת תובע, כלומר במילים ברורות, נכון למצב הזה אין כתב אישום קרוב. מדינת חלם! כל הסיפור הזה של קריאת הבור, כן. חפירת הבור, כניסתה לתוך הבור, עזיבתו את המקום, וכשהיא נמצאה, היא נמצאה כשהיא מתה, מי עשה לה את הדבר הזה? האם היא עשה את זה לעצמה? האם מישהו אחר סייע לה לעשות את זה? מי סייע לה לעשות את הדבר הזה? Mm-hmm. למה? הרבה מאוד שאלות נשארות פתוחות. תקשור על איך הרגשה, אתה אדם חופשי. מה אתה שואל? אני שואל איך הרגשה. הרגשה תשובה שהאמת יצאה לראות. בואו נתחיל עם נקודת הזכות, כנראה היחידה לבית משפט השלום, ששלח אותו הביתה. את האיש שהיה לידה ברגעים האחרונים שלה. 13 פעמים הארכת מעצר, זה חריג? מאוד. כן. כן, מאוד. החוק מאפשר הארכת מעצר מקסימלית, עד 30 יום, ואם מוצאים מעבר לכך, צריך לקבל את האישור של היועץ המשפטי לממשלה, וזה לא נעשה כדבר שבשגרה, ממש. אבל ההגנה על זכויות הנאשם במקרה הזה לא משכנעת. אני מתרגש, כי אני בן אדם האחד שהייתי מסוגל לעשות משהו רע לאנוש. ברור שיש חקירה מורכבת שלוקחת זמן, ובעיקר חבילת העבירות החמורות במקרה שלנו כמעט בלתי סופית, גם המסוכנות של מבצען. מלכתחילה, אם מדובר בנערה בת 17, מטופלת במקום שהיא מטופלת, והוא בחזקת המטפל, או אחד המטפלים, עם פער גילאים כאלה, ובמצבה הנפשי כפי שהוא, גם אם נוצרה תלות כלשהי, ואינני יודע מה, זאת תלות פסולה מדי עיקרה. אסור שיקרה, אסור שתיווצר מערכת יחסים כל כך קרובה, עד כדי כך, בין מטפל למטופלת בכלל, או בין מטפל למטופלת בנסיבות הספציפיות בפרט. הייתי נגד שאם ניפגשת עם בן אדם כזה, היה לי הרגשה משהו שזה לא בסדר, שזה בן אדם לא טוב, שאיש נורמלי לא יכול לעשות דברים כאלה, כמו איזה אפשר להיות כזה שאתה בגיל 50, אתה מפגש עם ילדה קטנה. בגלל יחסי התלות האלה, אם הוא השפיע עליה, אז, והיא הסכימה ונאותה כן. לקיים איתו יחסי מין, זה פסול וזאת עבירה פלילית. ואת זה בית המשפט אמור היה לדעת, או להבין מהעובדות. ברור. ובכל זאת הוא משחרר, איך זה יכול להיות? עובדה. עובדה. שהוא שחרר, ועובדה שתקנו את זה. בכל הכבוד, אני סבור שהוא טעה, וטוב שבית המשפט המחוזי תיקן את הטעות. וכאן נכנסת לתמונה המשפחה, סבתא, סבא ואחות, שלא מוכנים לקבל פרשנות לספר החוקים, פרשנות ששולחת הביתה עבריין לכאורה, אלים ומסוכן.
זה שרצח את הנכדה והאחות, לכאורה. אדמה יורדת, זה מגינה יורדת שלנו. אי אפשר להיות שבן אדם שעשה רצח לילדה 17 צריך להיות בבית. לא, רק כתב אישום ברצח וזהו, רק זה. בית המשפט המחוזי בערעור על השחרור מתקן, אפילו נוזף, ושולח את כולם לבדוק מחדש ולחזור עם הצהרת תובע בדרך לכתב אישום. חשבתי לרגע שהוא יאשר את הערר הזה, אבל כנראה שבאמת יש ניסים בחנוכה. ועכשיו השופט הזה שינה פשוט את כל התמונה. הוא אמר שהבן אדם הזה חולני, שכנראה הוא התחיל לעבוד בבית חולים הזה בשביל המטרות האלה, בשביל לנצל ילדות. יש כאן רמז עבה מאוד לפרקליטות שאומר לכם, תתעשתו, תקשיבו להיגיון, תקשיבו לשכל הישר ותראו את הראיות הפשוטות. אני שואל את עצמי, נחפר בו על ידי, נניח שניהם, מי יזם את חפירת הבור? מה הייתה המטרה? האם זאת הייתה יוזמה שלך? האם זו הייתה יוזמה שלה? ואם זאת הייתה יוזמה שלה, מה עמד מאחוריה? מה הבנת שעומד מאחוריה? מדוע סייעת לזה? ובשלב מסוים אתה עוזב את המקום. האם אתה עוזב את המקום כי מבקש ממך לעזוב את המקום? האם אתה עוזב את המקום ביוזמתך? האם כשאתה עוזב את המקום, לאן אתה הולך? מה אתה חושב? האם אתה חוזר אחר כך למקום? האם אתה שואל את עצמך, מי כיסה אותה אחר כך? מי כיסה לה לגמרי את הראש עם חול? זה מטריד אותך? זה מעסיק אותך? כל תשובה שתינתן לאחת מהשאלות האלה יכולה להוביל לתוצאה הנכונה בקייס הזה. אתם, כן, נותנים במה רק לחלק של התמונה, כן, שאני רוצה. אני לא נותנים תמונה ברורה שאני לא רוצה. סתם, אישום, רק ברצח! סתם, אישום, רק ברצח! לפני מספר דקות בבית משפט השלום בחיפה הוגשה הצהרת תובע כנגד החשוד אדוארד קצורה. וממש ברגע האחרון, בהתערבות פרקליט המדינה ולאחר השלמות חקירה שנעשו בימים האחרונים, התקבלה החלטה על שימוש בסעיף הרצח החמור מכולם. רצח בכוונה תחילה, בנסיבות מחמירות, מאסר עולם חובה לאחר הרשעה, וכמובן, מעצר עד תום ההליכים. היום זה חודשיים, מאז שאחותי לא פה, ואנחנו מרגישים שזה סוג של סגירת מעגל, ואנחנו נורא שמחים לשמוע שזה מה שהם החליטו בסוף, כי זה מה שנכון. רק אחרי הגשת כתב האישום בימים הקרובים, נדע מעט יותר פרטים על מה שהתרחש שם. כיף לשמוע שסוף סוף אנשים מבינים שמדובר ברוצח, שרצח, בנסיבות מחמירות, לא באדישות, לא במשלנות, לא בשום דבר אחר. מין שבוע כזה שהתחיל בשחרור למעצר בית והסתיים בכתב אישום ברצח בנסיבות מחמירות. והמון שאלות על איך זה יכול לקרות.